אומרים שהבאי קיבל פעם בשבוע. מה דרישת שלום מהשמיים? רש"י אומר, שאמר בסקול אומרת לו שלום עליך. הוא קיבל... אבא הוא מנה כל יום. כל יום. הבאי כל שבוע, רובי רק ברבי הוא קיפר. אז היה לא אכפת. למה הבאי יש? החברות זה שלו מקבל כל יום, כל שבוע. כל שבוע, והוא פעם ברבי הוא קיפר. לא. אז אמרו לו, אמרו לו מן השמיים, מסתייך דקומגניס הכולה קרחה. לא מספיק שאתה מגין על כל הדור, אתה עוד רוצה גם כן שלום כל יום. זה לא מספיק לך. זה זכות. רק מה? להגין... רק מה? זאת אומרת, כל הדור חי בזכותך. זאת אומרת, כמו שאתה אומר תמיד, דין וחשבון, אז אתה תקבל את השכר בשביל כולם. איך הם חיים? בזכותך. כמו שאתה אומר, אם אתה נותן כסף למישהו, אתה אומר, או מה הבעיה, או משהו, מה שאתה עושה, מה אתה רוצה, הכל. כן. זכויות. וכאן הם, כל הזכות שהם חיים, מה שהם לומדים זה בזכותך. נו, אז זה לא מספיק, אתה עוד רוצה שלום גם. מה אתה צריך את השלום? אתה מגין על כל הדור. נו. ענו לו מן השמיים. אז הבעיה קיבל, אז רובי קיבל את התשובה. זו תשובה. אתה צריך לדעת דבר אחד, שישמח, נותנים לו תשובה. אתה יכול לשאול שאלות ולא יענו לך אפילו. איי, איי, איי. יענו לך. אני רוצה מאוד, יש לי הרבה שאלות. לא, אתה לא יודע, אומרים, אתה רוצה שאלות? בוא למעלה. אתה רוצה? לא. אז אל תשאל. רובי רצה וקיבל תשובה. זה סמין לך, גד. ודאי. לא, בבקשה, תבוא למעלה, יענו לך את כל. תבוא למשרד, אומרים, אה? חדר המנהל. בוא, בוא, בוא. בוא נגידו לך, מה אתה שואל? המנהל ייתן לך דור. אתה לא רוצה, אל תשאר בשקט. רובי, שאל שאלות וקיבל תשובה, זה גם עניין גדול, תדע לך. כן.